אורח, מארח כדי שאני אוכל לשתף, לא, נכון? לא, הנה, אתה יכול לשתף, יש לך אישור. אני יכול לשתף? כן, כן. אוקיי. אוקיי, אני רוצה קודם כל להציג אותך, אז קודם כל, ברוכים הבאים לנקודת מבט, הסמינר החודשי של בית הספר לאופטומטריה ומדעי הראייה. מי שלא מכיר אותי, אני דוקטור גד סררו, אני מנהל הקליניקות של הבית ספר, והיום אנחנו מתכבדים לארח את דוקטור מודי נפתלי, שהוא רופא עיניים בכיר, להרצאה בנושא עדשות מתקדמות להשתלה בניתוחי עירוד. אז ככה כמה מילים, אני רוצה להציג את דוקטור נפתלי. אז דוקטור נפתלי הוא בעצם, הוא רופא, הוא מומחה לניתוחי קטרקט ובמחלות קרנית. את ההתמחות ברפואת עיניים הוא סיים בבית חולים העמק בעפולה, ובמהלך ההתמחות היה בשליחות משרד החוץ במלאווי שבאפריקה במשך כשנתיים. נכון, אני מדייק? אתה מדייק, ובשבוע הבא אני נוסע לשם עוד פעם. איזה יופי. אמ, אז עם שובו לישראל הוא ייסד את מחלקת עיניים בבית חולים פוריה, נכון שזה היום בית חולים הצפון, נכון? זה השם נכון. של הבית חולים. וניהל אותה במשך כ-25 שנה. בהמשך הוא הקים את מכון העיניים של מכבי שירותי בריאות בחיפה, ושימש בו כמנהל מכון וכרופא עיניים מחוזי במשך כ-18 שנים. לאחר שסיים את תפקידו בפוריה, הוא הצטרף כרופא בכיר במחלקת עיניים ברמב"ם ובבני ציון, עם התמחות בקטרקט וקרנית. בשנת 2012 הוא הקים את המרכז הרפואי הפרטי מעיין בצ'ק פוסט, בו הוא משמש כמנהל רפואי עד היום, ובנוסף דוקטור נפתלי הוא הרופא הראשי של ארגון להתנדבותי הבינלאומי עין מציון, ובמסגרתו הוא השתתף בעשרות משלחות רפואיות באפריקה. אז קודם כל אנחנו מודים לך מאוד על השתתפותך, והבמה היא שלך. תודה רבה על ההצגה. מאיפה הבאת את כל האינפורמציה המפורטת הזאת? הנה, עשינו עבודה יסודית. אני רואה, אני רואה. אוקיי. אמ, אני אתה חושב מצליח, שאתה... אתה לא, מצליח לא, לשתף? לא. נראה לי אתה צריך לעשות אותי הוסט בשביל זה. אוקיי, אז אתה רגע, יודע בוא נעשה איך כזה. הנה עושים את זה? עכשיו, הנה עכשיו תעשה. לנסות לשתף? כן, כן, עכשיו זה יותר טוב. תגידו לי אם אתם רואים. לא. הנה, כן, כן? כן. יופי. אז קודם כל אנחנו ניתן את הבמה לדוקטור נפתלי, אוקיי? לגבי השאלות אתם יכולים לרשום בצ'אט, ואז יהיה זמן לשאלות אחרי ההרצאה. אז דוקטור נפתלי, הבמה היא שלך. תודה רבה, אז באמת תודה על ההצגה המפורטת והמפרגנת הזאת. אפילו אני לא זכרתי שהייתי בכל כך הרבה מקומות. אז אנחנו היום נדבר על עדשות מתקדמות להשתלה בניתוחי קטרקט, שזה סוג של תחום שאני מתמחה בו יחסית. אנחנו נעשה חזרה כדי להשאיר את הקו, למרות שאני יודע שכולכם יודעים אנטומיה וכולי, אבל כדי להשאיר את הקו נעשה כמה, שלוש, ארבע שקופיות, בכלל על מה זה קטרקט ומה עושים בניתוח. אז את המבנה של העין אנחנו כולנו זוכרים. רואים את העכבר שלי במצגת? רואים את העכבר? לא רואים טוב. אז יש לנו כאן מקדימה את הקרנית, רגע, ואחריה... סליחה, רואים את דוקטור העכבר? נפתלי, אולי כדאי שתלחץ שנראה את כל המסך, אנחנו רואים פה את הפאורפוינט שלך. הבנתי. אז רגע, זה כן. לא המקום משותף. אולי תלחץ הנה, טוב, בדיוק רגע. למעלה. שנייה רגע. איבדתי את זה עכשיו. הסתבכתי. לאט לאט. זה אנחנו לא צריכים. אשמח אם כולם ידליקו מצלמות, זה יותר נעים.
אתה יכול ללחוץ למעלה ימינה, אתה רואה איזשהו עכשיו כמו... אתם רואים מצגת או עכשיו אתם רואים את זה כמו שצריך? לא, עכשיו אנחנו לא רואים, אנחנו רואים את זה רואים את הפאורפוינט שלך. אתה פשוט יכול ללחוץ על... עכשיו, הנה, יפה מאוד. יופי, עכשיו זה מצוין. בסדר. אז יש לנו פה מקדימה את הקרנית, ואחרי זה את האישון, וכאן נמצאת העדשה. בדרך כלל העדשה שקופה, והאור עובר דרך הקרנית, דרך האישון, דרך העדשה, ומגיע לרשתית. קטרקט זה שהעדשה נהיית עכורה, ולכן האור שנכנס הוא לא מצליח להגיע לרשתית, ואנחנו מקבלים ירידה בראייה. מישהו יודע למה קוראים לקטרקט קטרקט, או מה המשמעות, מה השם של המשמעות של השם? אף אחד לא יודע? קטרקט זה בלטינית מים לבנים, והקדמונים חשבו שבעצם זה זרימה של נוזלים מהמוח, ומה שאנחנו רואים זה קצף לבן, וככה אתם רואים בצד ימין שנראה המפל עם המים השוטפים האלה, ובעצם הם חשבו שזה מה שרואים כאן, סוג של מים לבנים שיורדים מהמוח כלפי מטה, ובאמת יש, מי שהיה פעם בניאגרה פולס, יש שם מפל שהוא מאוד מאוד לבן, המפל הזה שמצולם פה, והוא נקרא קטרקט. אז קטרקט זה מים לבנים בלטינית, וזה מה שחשבו שזה זה, ומפה בא השם. אז נחזור טיפה על הסוגים של הניתוחים. יש לנו את הניתוחים הראשונים שהיו עושים אינטרקפסולר, יש גם ניתוחים אפילו לפני זה שעשו, שבהם הוציאו את העדשה כולל הקופסית שלה, וזה אנחנו רואים פה בצד ימין, עושים פתח מאוד מאוד גדול בקרנית ומוציאים את העדשה בשלמות. בהמשך התפתחו לאקסטרה קפסולר, זאת אומרת שהוציאו את העדשה אבל את הקפסולה השאירו, ואחרי זה המשכנו לעשות בעצם ניתוח שהוא אקסטרה קפסולר, אבל באמצעות מכשיר שנקרא פאקו-אמולסיפיקיישן, שזה בעצם יצירת אמולסיה, מפה בא השם אמולסיפיקיישן, יצירת אמולסיה מהחומר של העדשה, ואז שאיבה של החומר הזה דרך חתך קטן, והיום אנחנו עושים את זה גם בעזרה של לייזר, זה בעצם עדיין פאקו, אבל חלק מהשלבים עושים בלייזר, אני תכף אראה לכם את זה בקיצור לפני שנתחיל לדבר על העדשות. אז אם אנחנו רוצים לראות איך נראה ניתוח קטרקט, אז פה אנחנו נראה סוג של ניתוח, אנחנו עושים חתך בקרנית בעזרת סכין, זה חתך מיוחד שלא צריך לתפור אותו בגלל שהוא מוארך. החתך בעצם מתחיל מכאן עד לכאן, ולכן הוא נסגר לבד, לא צריך לתפור אותו, ועושים עוד שני חתכים קטנים מאוד בעזרת סכין בקוטר של מילימטר. החתך הראשון הוא בקוטר של 2.4. אחרי זה אנחנו מוסיפים חומר שבעצם הוא מנפח את הלשכה כדי שנוכל לעבוד בלשכה בלי שיהיה לנו תמת של הלשכה, וזה בעצם מיועד לשמור על התא האנדותל של הקרנית, שזה השכבה הפנימית של הקרנית שאנחנו לא רוצים לפגוע בה במהלך הניתוח. זה שלב של קפסולורקסיס, השלב הזה זה בהמשך, שאני אראה לכם את הניתוח לייזר, בעצם זה שלב שהלייזר עושה אותו עבורנו, אם אנחנו רוצים לעבוד עם הלייזר, וזה השלב שבו אנחנו מקלפים את הקרום הקדמי, שעכשיו אתם יכולים לראות שאני מקלף אותו בצורה של מעגל. זה בעצם פעולה שהיום אנחנו עושים אותה גם בעזרה של לייזר, איפה שיש לייזר, לא בכל מקום יש לייזר, ומקלפים את השכבה הפנימית, קצת קשה לראות אותה, השכבה הקדמית של העדשה. המטרה היא לעשות בעצם פתח עגול, שדרכו נוציא את התוכן של העדשה, את שאר הקרום אנחנו נשאיר, ולתוכו אחרי זה אנחנו נוכל להשתיל עדשה חדשה. בשלב הבא אנחנו רוצים להפריד בין הקרום לבין העדשה, ואת ההפרדה הזאת אנחנו עושים בעזרת הידרודיסקציה, זה הזרמה של נוזל בלחץ יחסית גבוה, לא יותר מדי גבוה, והנוזל בעצם מפריד בין הקרום של העדשה לעדשה כדי שלא ניגע בקרום ונוציא רק את העדשה. אחד הסיבוכים של הניתוח זה אם כן נוגעים בקרום הזה והוא נקרע במהלך הניתוח, ואז יש בעיה לשים את העדשה. המכשיר של הפאקו, מה שהוא עושה, הוא בעצם רוטט בתדר מאוד מאוד גבוה, ומפורר את החלקים של העדשה לחלקים קטנים מאוד,
שמסתובבים ביחד עם הנוזל ויוצרים את מה שאמרתי, את האמולסיה. זה נוזל שבתוכו יש את החלקים של העדשה, וכשזה רך מאוד וזה מתערבב עם הנוזל וזה נוזלי, אפשר בעצם לשאוב את זה דרך פתח מאוד קטן, ולא צריך לעשות פתח גדול כמו שעשינו בעבר, שראיתם בתמונה. אתם רואים שיש גם שרוול מסביב, זה השרוול הסגול הזה. השרוול הזה בעצם כל הזמן מזרים נוזל, בגלל שאנחנו כל הזמן שואבים מתוך העין, אז הוא מחובר לבקבוק של אינפוזיה, וכל הזמן מזרים נוזל. נעזרים ביד השנייה כדי לשבור את העדשה לשני חלקים, כמו שאתם רואים שעכשיו היא נשברת לשני חלקים. אם לא שוברים אותה לשני חלקים, אי אפשר להוציא אותה דרך הפתח הקטן שעשינו בקרום הקדמי. הרבה מאוד פעמים אני שובר אותה גם לשלושה או לארבעה חלקים. במקרה הזה אני שברתי אותה לשני חלקים, ואתם רואים את השבר כאן באמצע. ועכשיו אני אפילו שובר אותה פה לעוד חלק אחד, ואז יש לי בעצם 4 רבעים. עכשיו אני לוקח את אחד הרבעים האלה, מביא אותו לאמצע כדי להיות רחוק מהקפסולה כדי לא לפגוע בה, ובעזרת תדר ורטט שמאוד גבוה של הטיפ הזה, אנחנו בעצם מפוררים אותו ושואבים אותו כל הזמן. אתם עכשיו תכף תראו איך הוא מתפורר ונשאב, מתפורר ונשאב לתוך הקרום הזה, עד שהכל נהיה עם רפלקס הרבה יותר יפה. עכשיו לא רואים רפלקס טוב בגלל שהעדשה מפריעה. כל הניתוח הזה מתבצע בהרדמה מקומית, רק עם טיפות, בלי זריקה בעצם. הטיפות מרדימות את הקרנית, ואנחנו מכניסים קצת לידוקאין לתוך הלשכה כדי שלא יהיו כאבים. אתם רואים שפה בעצם כל החלקים נספגו, רואים עכשיו רפלקס הרבה יותר יפה, אבל עדיין נשארו שוונצים קטנים מסביב. את השוונצים האלה אנחנו מוציאים בעזרה של מכשיר אחר, תכף אתם תראו שאני נכנס עם מכשיר אחר ושואב אותם עד שזה יהיה נקי לחלוטין. זה מכשיר שהוא קצת שונה, הוא לא עושה תדרים של אולטרסאונד, הוא פשוט שואב, וברגע שאני מנקה את כל החלקים האלה החוצה והכל נקי, אפשר להשתיל את העדשה. תכף אתם תראו איך אנחנו משתילים את העדשה אחרי שמנקים את החלקים האלה. כמובן שצריכים כל הזמן להקפיד שהקפסולה הזאת תישאר שלמה ולא תיקרע. קשה קצת לראות אותה, אבל אתם תכף תוכלו לראות את הגבול שהוא בערך כאן של הקרום שקילפתי בהתחלת הניתוח. מיד אחרי שננקה את זה, זה יהיה יותר ברור לראות את זה. את העדשה אנחנו בעצם מגלגלים לתוך צינורית קטנה, ואת הצינורית מכניסים לתוך העין, מזריקים את העדשה מגולגלת, ובתוך העין היא נפתחת והרגליות שלה נתפסות על הקרום, וזה בעצם מה שתופס אותה. עכשיו אתם רואים שהכל פה די נקי, לא נשארו הרבה שאריות, ובעצם העין מוכנה להשתלה של העדשה. כאן אנחנו רואים איך מקפלים את העדשה. זה סוג של פלסטיק שאנחנו קוראים לו קרטריג', זה קצת מחוץ לתמונה, אני מתנצל. והעדשה היא מגולגלת פה בתוך הצינורית הזאת. את הצינורית אנחנו מכניסים דרך הפתח שאמרתי שהוא 2.4 מילימטר, זה הפתח הראשון שעשינו. ואנחנו מזריקים אותה מגולגלת. בתוך העין, מה שאתם רואים עכשיו זה בועת אוויר קטנה שנכנסה, היא לא מפריעה. בתוך העין העדשה נפתחת והרגליות שלה נתפסות בתוך הקרום של העדשה המקורית, ובעצם בזה הסתיים הניתוח. עכשיו העדשה במקום והסתיים הניתוח. אני עובר הלאה. בסדר, עכשיו אני רוצה להראות לכם את אותו ניתוח, אבל בעזרה של הלייזר. מה שהלייזר עושה, הלייזר בעצם קילף לנו את הקרום הקדמי, אנחנו יכולים לראות כאן את העיגול, הוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד מדויקת, בפחות מעשירית שנייה הוא עושה את זה. אנחנו יכולים לכוון בדיוק את הקוטר ואת המיקום של הקפסולורקסיס, מה שבידנית זה קצת יותר קשה, ואחרי שהוא עושה את זה הוא גם מחלק את העדשה לחלקים. אתם זוכרים שקודם אני שברתי את העדשה, עשיתי גרוב, עשיתי תעלה ושברתי, בעצם הלייזר מכין לנו את העדשה כבר שבורה,
אבל חוץ מזה הוא לא עושה שום דבר, כל שאר הניתוח מתבצע אותו דבר. אני אכין לכם את זה פה בקיצור, זה נדמה לי דקה וחצי. אתם רואים שהקפסולה כבר מקולפת, אני רק צריך להוציא אותה החוצה, לא צריך כמו קודם לקלף, לעשות את ההידרודיסקציה, זה הפרדה של הנוזל, ועכשיו בעצם העדשה כבר שבורה לי לחלקים, והרבה יותר קל להוציא אותה החוצה, מה שקודם הייתי צריך קודם לשבור ואז לשאוב אותם. אתם תראו שעכשיו אני רק נכנס, ובעצם העדשה כבר מחולקת לי לשישה חלקים במקרה הזה. אפשר לעשות גם 4 חלקים או 8 חלקים, ואז זה הרבה יותר קל. הנה רואים שהיא נשברת, ואני שובר עוד חלק, ואז אני שואב אותם החוצה. זה מזרז את הניתוח ועושה אותו הרבה יותר מהיר. אבל עדיין אנחנו צריכים את המכשיר של הפאקו הזה, שמפורר את העדשה. זאת אומרת, מה שהלייזר עושה, הוא עוזר לנו לעשות את החלק הראשון, שזה הקפסולורקסיס, ולשבור את העדשה לחלקים, ואז הניתוח הוא יותר מהיר ויותר קל. אתם רואים שכאן זה הולך יותר מהר, נכון? בהמשך זה אותו דבר, שואבים את החלקים האלה, מנקים את השאריות ומשתילים את העדשה. אז עשינו חזרה קצרה מאוד על הקטרקט, מה זה קטרקט ומה עושים בניתוח, ועכשיו נתחיל לדבר קצת על העדשות. אז הראשון שהשתיל עדשה בתוך העין היה סר הרולד רידלי ב-1949. העדשה שלו נראתה ככה, לא היה לה רגליות, היא הייתה עבה, היא הייתה מזכוכית גם. הרעיון שלו הגיע לשים עדשה אחרי שהוא ראה שטייסים שנפגעו במהלך הקרב ונכנס להם פרספקס לתוך העין, בעצם הפרספקס היה אינרטי ולא גרם לשום דלקת, וגם כשהוא נשאר בתוך העין הוא לא גרם לתגובה, ואז הוא אמר אז בואו נשים עדשה לאלה שאנחנו מוציאים להם את העדשה. הוא קיבל על זה תואר סר, וזה היה הניתוח הראשון שבו השתילו עדשה בעין. ומאז אנחנו מאוד מאוד התפתחנו עם העדשות, ואני אעבור עכשיו על סוגי עדשות שנעבור עליהם בהרצאה. אז העדשה הראשונה הכי פשוטה זה עדשה מונופוקלית שהיא חד מוקדית, יש לה מוקד אחד, יש לה אופטיקה יחסית פשוטה. אנחנו עושים את העדשות היום אספריות כדי למקסם קצת ולשפר את המיקוד. יש לנו עדשות שהן מונופוקליות והן טוריות, זה עדשות שיש בהן גם תיקון של צילינדר, אנחנו גם נראה עדשה אחת כזאת. הן מתקנות צילינדר שיש לנו בקרנית ובעצם יכולות לשפר את המצב למי שיש לו צילינדר קרניתי, ואז הוא יכול להשתמש בעדשה ספרית או בלי עדשה. יש עדשות אקומודטיביות, הן לא כל כך בשימוש. ניסו לעשות את העדשות האלה שהן יעשו אקומודציה כמו העדשה הטבעית שלנו ויזוזו קדימה ואחורה, אבל זה לא כל כך מצליח. אני אראה לכם את הסוגים של העדשות האלה. יש עדשות של פינהול, זה עדשות שמיועדות בעיקר למי שיש קרנית מאוד אירגולרית, כמו אחרי השתלות קרנית או קרטוקונוס קשה, או מצבים אחרים שבהם אין אפשרות לקבל מוקד טוב מהקרנית, ואז בעצם שמים עדשה עם פתח קטן, ואפשר להגיע לראייה, לחדות ראייה די טובה. ובסוף נדבר על העדשות המתקדמות, זה הסוגים השונים של העדשות המולטיפוקליות, שהחלוקה שלהם היא לא לגמרי ברורה, הנומנקלטורה פה היא לא לגמרי מדויקת, ונדבר על זה בהמשך. אז עדשה מונופוקלית זה עדשה שאני משתיל אותה כאן, באזור שבו נמצאה העדשה הקודמת, אחרי שהוצאנו את העדשה בניתוח. יש לה מוקד אחד, והמוקד הזה יכול להיות על הרשתית, או לפני הרשתית, או אחרי הרשתית, או בצורה של צילינדר. אנחנו היום יודעים לכוון ולחשב איזה סוגי עדשות יביאו את המוקד לכל מקום. זה לא תמיד יוצא בדיוק כמו שאנחנו מכוונים, בגלל שהמדידות שלנו הם לפני הניתוח, ובמהלך הניתוח העין תמיד עוברת איזה שהם שינויים קלים. אנחנו מודדים את הכוח של העדשה בעזרת מכשיר שנקרא ביומטר. המילה ביומטריה היא לא לגמרי מדויקת לנושא הזה, אבל ככה קוראים לזה משנים. והיום התפתחו המון המון מכשירים מהמון המון סוגים, והם מאוד מאוד מדויקים, עם המון נוסחאות לחשב את הכוח של העדשה. זה נושא שמעסיק המון המון רופאים. אחד הרופאים המתקדמים בעולם דווקא בחישובים של העדשות האלה הוא ישראלי שנקרא אבולעפיה, ואם אנחנו נסתכל פה על דף, זה דף שאנחנו מקבלים מהמכשיר,
שנותן לנו את המדידות שעשינו. יש לנו פה את עין ימין ועין שמאל, והוא בודק גם את הקרנית, מראה לנו את התמונה של הקרנית, מראה לנו חתך של הקרנית, חתך של העדשה, של הקשתית, ואפילו יכול להראות לנו חלק מהרשתית, ונותן לנו אינדיקציה כמה התמונה מדויקת, ואנחנו יכולים לשנות את הדיוק של התמונה. אנחנו מקבלים גם סוג של מיפוי קרנית, של הקרנית, ומקבלים את הקמירות הקדמית, הקדמות האחורית, בכל ציר, את העומק של הלשכה הקדמית, המון המון פרמטרים, ולפי כל הפרמטרים האלה, בעזרת כל מיני נוסחאות, אנחנו מחשבים איזה סוג של עדשה, איזה רפרקציה צפויה שאני אקבל. אז למשל בתדפיס הזה שכאן יש לנו עין ימין ועין שמאל, אנחנו יכולים לראות כאן כל מיני פרמטרים על העין, שהעין הזאת היא פאקית, שהיא עוד לא עברה ניתוח, אם זה פסאודופקיה, יהיה כתוב כאן פסאודופקיה, אם היא עברה ויטרקטומי, גם כאן יהיה שינוי. יש לנו פה כל מיני פרמטרים של הרפרקציה שלה. אם היא עשתה טיפול של לייזר, אפשר להכניס גם את הנתונים לפני טיפול הלייזר. סליחה. וכאן בעצם יש לנו 4 עדשות. כל עדשה, סליחה, יש לנו פה את אותו סוג של עדשה, ב4 נוסחאות שונות. כאן אנחנו רואים את הנוסחה. זאת נוסחה שנקראת בארט, זאת נוסחה שנקראת הולדיי, זאת נוסחה שנקראת הולדיי 1, הולדיי 2 יש כאן, וזאת תהיה SRKT. כל נוסחה נותנת מספר שונה של תוצאה, אבל דומה. ואנחנו רואים פה שאם למשל אני אשתיל עדשה 25.5, התוצאה הצפויה היא מינוס 0.32. אם אני אשתיל עדשה מספר 24.5, אני אקבל תוצאה של פלוס 0.4. אם אני אשתמש בנוסחה הזאת, אז התשובה היא קצת דומה, אבל אתם רואים שההבדלים בין הנוסחאות הם לא לגמרי, הם לא כל כך גדולים ולא כל כך קריטיים. אז זה הדף בעצם שאנחנו מקבלים, ועכשיו אנחנו יושבים עם המטופל ומתייעצים איתו. אתה רוצה ראייה יותר טובה למרחק? אני אשים לך עדשה 25.5. אתה רוצה לראות למרחק ביניים? אני אשים לך עדשה מספר 26.5. אתה רוצה לראות לקרוב? אני אשים לך אולי עדשה מספר 28. ואז אתה תצא עם מינוס 2. וככה אנחנו מחשבים את העדשות שאנחנו רוצים להשתיל. העדשות המונופוקליות הטוריות, יש בתוך העדשה תיקון של צילינדר. אם אני מקבל מיפוי קרנית כמו זה, אני רואה שיש לי כאן צילינדר בזווית מסוימת, בערך בזווית של 120 מעלות, ואז המכשיר, הוא נותן לי כאן חישוב של עדשה, והוא אומר לי איפה לעשות את החתך הניתוחי, כי החתך הרי משנה את הצילינדר, ובאיזה כיוון להשתיל את העדשה. כאן במקרה הזה הוא החליט שאני אשים את העדשה בכיוון של 84 מעלות, והוא אומר לי שאם אני אעשה את זה עם המספר העדשה הזאת, התוצאה הסופית שאני אקבל תהיה 0 צילינדר. יש פה כל מיני עדשות וכל מיני חישובים, ואתם רואים שלמשל פה זה יוצא שאני אקבל 0.0 משהו צילינדר. אז כמובן שאנחנו יכולים לפי זה לחשב איזה עדשה אנחנו שמים, והעדשה בעצם מנטרלת את הצילינדר שיש בקרנית ומאפסת אותו. אבל היא צריכה להיות מכוונת בדיוק לכיוון שבו יש לנו את הצילינדר של הקרנית. זה עוד סוג של מחשבון שמראה לנו איפה לשים את העדשה, באיזה כיוון. גם כאן יש לנו את כל פרמטרים שמדדנו של הכיוון של הקרנית, של הכיוון של הקמירות של הקרנית, כמה הצילינדר הקדמי, כמה הצילינדר האחורי, העומק של הלשכה וכו'. והוא אומר לנו שכאן אנחנו נשתיל עדשה בזווית של 35 מעלות, ומחשב לנו כאן מה תהיה התוצאה הסופית שאליה אנחנו רוצים להגיע. אנחנו הרבה פעמים יכולים לשנות את הנתונים האלה ולהגיד לו, אנחנו לא רוצים להגיע לתוצאה הזאת. למשל, אנשים שיש להם צילינדר with the rule, לא נוח להם אם אני הופך אותם ל-against the rule. עדיף להם להישאר, אם נשאר קצת, with the rule. אז אם הוא נותן לי פה תוצאה שהיא against the rule, כי היא קצת יותר נמוכה, לפעמים אני עדיף להשאיר אותם ב-with the rule, או הפוך. כן? לפי השיקול של המנתח, אנחנו יכולים לבחור איזה עדשה אנחנו רוצים. אנחנו שמים את הציור הזה לפני העיניים שלנו בזמן הניתוח, ומכוונים את העדשה לכיוון הזה שאנחנו רוצים. עכשיו יש לנו מצבים כמו זה, זה מישהו עם צילינדר, והשאלה אם הוא מתאים לשים עדשה טורית, עדשה עם תיקון של צילינדר.
ואם אנחנו רואים כאן, אז הציר שלו בעצם הוא לא ציר שאפשר לשים בו עדשה תורת, כי אם אני אשים את העדשה בכיוון הזה, זה אומנם יתקן את החצי הימני, אבל את החצי השמאלי זה לא רק שלא יתקן, אלא אפילו קצת יקלקל. וגם במקרה הזה, אין לנו פה ציר שבו אנחנו יכולים לשים את העדשה, שהוא יכוון בצורה, שהוא יתקן בצורה טובה את השגיאה בקרנית, כי השגיאה בקרנית היא לא סימטרית והיא לא רגולרית, אלא היא כפופה בצורה של עניבת פרפר מקופלת, או כפופה כזאת. ולכן במקרים האלה, גם אם אנחנו רואים ברפרקציה שיש לו צילינדר, אנחנו לא ממליצים לשים עדשה תורית. אפשר להתייעץ על זה עם המטופל וגם קצת עם האופטומטריסט שלו, כי יש מצבים שבהם אנחנו יכולים להגיד לו, אנחנו יכולים להוריד לך את הצילינדר בצורה משמעותית, אבל עדיין יישאר. הקריטריון הכי טוב שאני חושב לקבוע אם מישהו מתאים לעדשה תורית או לא, זה לראות אם משקפיים עם צילינדר עוזרות לו. אם אנשים שאתה שם להם משקפיים בכיוון מסוים מרגישים יותר טוב עם המשקף על העין, יש סיכוי טוב שגם אם אני אשתיל לו עדשה עם צילינדר באותו כיוון, הוא ירגיש יותר טוב, אבל הוא צריך לדעת מראש שאין דרך לתקן את כל הצילינדר עם מיפוי כזה, ולכן מי שרוצה עדשה תורית, אני תמיד לא אסתפק ברפרקציה שלו, ולעולם צריך לעשות לו מיפוי קרנית רצוי, גם קדמי וגם אחורי, אבל בעיקר קדמי, כדי לדעת אם הוא מתאים לעדשה תורית או לא, כי אם יש מצב כמו שזה, אני לא אמליץ לו על עדשה תורית. עכשיו נעבור לעדשות האקומודטיביות. זה עדשות שממש לא נמצאות בשימוש, אני גם בקושי מכיר אותן, כי הן פשוט לא עובדות טוב. אז זה סוגים של עדשות שמסוגלות לזוז בתוך הלשכה, קדימה ואחורה, כמו שאתם רואים מהסוג הזה של העדשה, או הסוג הזה של העדשה, או הסוג הזה של העדשה, או סוג של עדשה שהיה נפוץ בארץ תקופה מסוימת, שבה יש לנו בעצם כאן מין סוג של מפרק, פה ופה. וכשהקפסולה מתקפלת, אז בעצם מה שקורה זה שהעדשה הזו זזה קצת קדימה או קצת אחורה, ולפי זה כאילו עושה אקומודציה. התוצאה הסופית הייתה שקודם כל מאוד קשה להשתיל את העדשה הזאת, ויש סיבוכים בהשתלה שלה. והדבר השני זה שגם כשהיא עושה את הפעולה הזאת, אז היא לא עושה יותר מאקומודציה של אחד, שזה מעט מאוד, וגם זה במשך הזמן כשהקפסולה נהיית פיברוטית, אז אפילו האחד הזה יורד וההצלחה של זה היא נמוכה מאוד, ולכן העדשות האלה הם די יצאו משימוש. הם היו בתקופה מאוד קצרה פה בארץ בשימוש, והוציאו אותם משימוש, גם בעולם. העדשות פינול כמעט ולא בשימוש, זו העדשה שנראית ככה, זאת העדשה, זה הרגליות שלה, ובעצם יש לה חור קטן בקוטר של 1.336, זה, אני לא יודע בדיוק איך לעשות את החישוב של דווקא זה הגודל הכי טוב לחדות הראייה הטובה, אבל זה בעצם פינול, והוא גורם לזה שעיוותים שנמצאים מחוץ למרכז הקרנית לא יבואו לידי ביטוי, ובעצם אנחנו צריכים שרק מרכז הקרנית יהיה נקי וצלול. זה טוב לקרטוקונוסים קיצוניים, השתלות קרנית שבהם הקרנית היא לגמרי רגולרית ואי אפשר לתקן אותה, גם קרניות שהן רגולריות בגלל מחלות שטח הפנים כמו יובש או דיסטרופיות משונות קדמיות, אפשר להשתמש בעדשה הזאת. זה גם לא עדשה שנמצאת הרבה בשימוש, אבל בהחלט עדשה טובה. גם ממליצים לא לשים אותה בשתי עיניים, מכיוון שהיא מורידה בהרבה את כמות האור שנכנסת לעין, ואם שמים אותה בשתי עיניים, האנשים האלה סובלים בעצם מתנאי חשיכה, ובתנאי חשיכה, כשאין תאורה טובה, הם ממש אומללים. ועכשיו אנחנו עוברים לעדשות המתקדמות יותר, זה המולטיפוקליות. כאשר המולטיפוקליות יש לנו חלוקה גם של ביפוקליות או טריפוקליות, או אפילו יש פנטפוקליות, שזה עדשות שרק בחנית המייצרים, שיש להם 5 מוקדים. הטריפוקליות יש להם 3 מוקדים, הביפוקליות יש להם 2 מוקדים. יש עדשות שנקראות EDOF, שזה Extended Depth of Focus, זה מגדילות את עומק המוקד, ויש עדשות שיש להם רק Addition,
תוספת של עדשה, זו עדשה ביפוקלית. יש עדשות שהפעולות האלה, הביפוקליות או הטריפוקליות, מתבצעות על ידי רפרקציה, ויש כאלה שמתבצעות על ידי דיפרקציה, ויש כאלה שמשלבות את הרפרקציה עם האדוף, ותכף נדבר עליהם. אני לא אאריך הרבה מה שעכשיו. יש לנו עוד בערך 10 דקות, בסדר. אז העדשות הראשונות שייצרו זה העדשות האלה, אלה עדשות רפרקטיביות, שיש להם חלק מרכזי שהוא לקרוב, ואחרי זה חלק חיצוני, מעגל יותר חיצוני, שהוא קצת יותר לרחוק, ואחרי זה לפעמים עשו גם את המעגל החיצוני יותר לקרוב, ולפעמים עשו אותו גם אותו לרחוק, כאשר ההיגיון הוא שכשאנחנו רוצים לראות טוב לקרוב, אז יש לנו 3 רפלקסים טבעיים בעין. אחד זה אקומודציה, שפה זה לא רלוונטי כי העדשה היא מפלסטיק. השנייה זה קונברגנציה, שהעיניים מתקרבות לכיוון המרכז. והשלישית זה מיוזיס, האישון שלנו מתכווץ. תמיד כשאנחנו קוראים האישון קצת מתכווץ. ואז אם האישון קצת מתכווץ, אז אנחנו נסתכל יותר דרך החלק המרכזי של העדשה, כשהחלק החיצוני יהיה מוסתר, ואז אנחנו נראה יותר טוב לקרוב. צריך להדגיש לכל חולה ששמים לו עדשה מולטיפוקלית, שבתנאי חשיכה הוא לא יראה טוב לקרוב. אם הוא רוצה לראות טוב לקרוב, הוא צריך תאורה טובה, האישון מתכווץ, ואז האופטיקה של הקרוב היא הרבה יותר דומיננטית. מתי שאנחנו רוצים לראות לרחוק, בתנאי תאורה יותר נמוכים, האישון מתרחב, ואז שטח הפנים של החלק החיצוני הוא יותר גדול משטח הפנים של החלק המרכזי. בדרך כלל את החלק המרכזי עושים יותר קטן מזה, ולכן יש יותר עוצמה ויותר אנרגיה של אור שהיא באה דרך החלק החיצוני, שהוא החלק של הרחוק, ואז רואים יותר טוב לרחוק. צריך לשים לב, בעדשות האלה אנחנו מקבלים בעצם 2 תמונות על הרשתית בו זמנית, אחת של קרוב, אחת של רחוק, ובעצם המוח עושה פה סוג של בחירה ומבטל את אחת התמונות ומתייחס בעיקר לתמונה השנייה, שזה פעולה שצריך להתרגל אליה קצת, אבל לא הרבה, וכמעט ואין אנשים שלא מתרגלים לזה, בניגוד למשקפיים המולטיפוקליות, שיש כאלה שממש לא יכולים לסבול. את העדשות האלה יכול להיות שיקח קצת יותר זמן, אבל נדיר ביותר שמישהו לא סובל אותם, ואם הוא לא סובל אותם, קרוב לוודאי, זה בגלל שיש לו איזושהי בעיה בקרנית שהיא לא מספיק חלקה. אחרי זה עברו לשיטה של הדיפרקציה, תכף נדבר טיפה על יותר על דיפרקציה, אני בטוח שאתם מבינים בזה יותר טוב ממני. לקחו עדשה שהיא רגילה, שזה הבסיס שלה, והוסיפו לה כאן בעצם סוג של שיניים כאלה, שעושות דיפרקציה ומקבלים 2 מוקדים. אז אם המוקד הראשי של העדשה הזאת הוא 20 דיופטר, כמו שאנחנו רואים כאן, אז הדיפרקציה הוסיפה עוד מוקד של 4 דיופטר יותר קרוב, ובעצם היא עשתה משהו כמו 24. טיפה נדבר על הדיפרקציה. אנחנו יודעים שאם אנחנו מעבירים גלי אור דרך נקב קטן, אז בעצם מה שאנחנו מקבלים זה שהנקב הזה הוא בעצם נהיה כמו מקור אור חדש, והגלים מתחילים לצאת ממנו כאילו שהוא מקור האור. אם אנחנו עושים את זה על 2 מקורות אור, אז אנחנו מקבלים הרבה גלים בפאזות שונות, כאשר חלק מהגלים מגבירים אחד את השני וחלק מנטרלים אחד את השני. כשמגבירים אחד את השני אנחנו מקבלים אור יותר חזק, וכשמנטרלים אחד את השני אז אנחנו מקבלים אזור של חושך. ואתם כולכם מכירים את הניסוי הזה, שמקרינים עוד אור דרך 2 נקודות, אנחנו מקבלים בעצם פסים של אור וחושך, אור וחושך, אור וחושך. ואם אנחנו עושים את זה על סוג של דיפרקציה על העדשה, אנחנו מקבלים את 2 מוקדים האלה, שהיתרון של זה על העדשה הרפרקטיבית, זה שגם אם האישון הוא לא בדיוק פה באמצע, עדיין גם אם האישון כאן, אנחנו מקבלים את 2 המוקדים. בעוד שבעדשה הקודמת, אם האישון היה בצד, היינו מקבלים רק מוקד אחד. אז העדשות הדיפרקטיביות הן עכשיו מתפתחות הרבה יותר ויותר. אנחנו יכולים לראות עדשה כמו זאת של 22 עם השיניים האלה, ואנחנו מקבלים בעצם 2, את ה-22 ועוד תוספת של 3.5 דיופטר, שנותן לנו 25.5. חלק מהאור הולך לפרסט אורדר וחלק הולך לאורדר זירו. בעצם אנחנו מאבדים 20%
שהולך לאברציות מסדר גודל יותר גבוה, ולא משתמשים בהם בעצם לראייה. אנחנו יכולים לשלוט באורך של השיניים האלה. האורך של השיניים האלה קובע את האדישן, את המרחק של המוקד, והגובה של השיניים קובע את כמות האנרגיה. אז מי שמתכנן את העדשה יכול לקבוע את הכמות של האנרגיה שתגיע מהאזור של הקרוב, ואת הכמות של האנרגיה שתגיע מהאזור של הרחוק. הם עושים מזה המון ניסויים והמון אלגוריתמים, ולכן יש המון סוגים של עדשות. אין אחת שהיא יותר טובה מהשנייה, כל אחד יש לה יתרון אחר. עכשיו כאן אנחנו רואים דוגמה למשל של עדשה שיש לה תוספת של פלוס 4 דיופטר, שזה האורך של השן כאן. פה השן יותר ארוכה זה פלוס 3, ופה השן יותר ארוכה זה פלוס 1.75. זה צורה אחרת של להראות את זה, שיש לנו את הקרני אור הרגילים ואת התוספת של ה-first order שזה 40%. יש פה עוד תוספת שהיא יותר קטנה, של 4% בערך, שמגיעה לפלוס 7 נגיד, שזה פי 2 מזה, אז זה כבר מגיע לשוליים של הרשתית. זה בעצם, לא רק שזה לא עוזר לנו, זה קצת גורם לסנוור אפילו. ככה זה בערך נראה, יש לנו את השני מוקדים, אבל זה לא בדיוק מוקד אחד ומוקד שני, אלא זה איזשהו טווח מסוים, שבמוקדים האלה אנחנו רואים הכי טוב, אבל גם אם אתם קצת לפני או קצת אחרי המוקדים, עדיין אפשר לראות בפוקוס פחות טוב. זאת סוג של עדשה של צייז, שהם הדגימו איך הם עושים את המוקד הרחוק, את המוקד הקרוב הם עשו ב3.5, ואז יצא להם, סליחה, את המוקד הקרוב הם עשו ב1.66, וניצלו את המוקד השלישי, שבדרך כלל העוצמה שלו היא מאוד נמוכה, והוא הולך לפלוס 7, ניצלו אותו לעשות 3.5, ואז יש להם בעצם עדשה טריפוקלית. זאת העדשה הטריפוקלית הראשונה. יש לנו מוקד אחד לקרוב לספר שלו 33, 1.5 שזה למחשב, ורחוק זה בעצם 0. העקומות האלה זה עקומות שעוזרות לנו לבדוק עדשה, ולהחליט איזה עדשה יותר מתאימה לנו ואיזה פחות. אני לא יודע כמה אתם מכירים את העקומות האלה, אני אסביר עליהן בקצרה. יש לנו כאן בעצם את העוצמה של האור, או את חדות הראייה אפילו אפשר להגיד, ופה למטה את המרחק. המרחק בא פה לידי ביטוי בדיופטר. אז אם אנחנו לקחנו עדשה של 20 דיופטר, ו-20 דיופטר מביא את המטופל הזה לרפרקציה של 0, אז לרחוק הוא יראה הכי טוב. אם זה עדשה מונופוקלית, הוא יראה הכי טוב לרחוק, וכמה שאנחנו קצת מתרחקים ימינה או שמאלה לפלוס 1 או מינוס 1, אז הוא יראה פחות טוב. העדשות האלה, גם כשאנחנו מגיעים ל-1.75, שזה מרחק של בערך 67 סנטימטר, אנחנו רואים פה עוד גל של ראייה יותר טובה, וכשאנחנו מגיעים למרחק של 33 סנטימטר, שזה תוספת של 3.5 דיופטר, אנחנו מקבלים עוד גל. אנחנו רואים שהגל של הראייה לקרוב יותר גבוה מהגל של הראייה למרחק הביניים. אז זאת עדשה למשל שהיא טריפוקלית, שנותנת לנו מרחק ביניים לא רע. אם אני רוצה להשוות בין 3 עדשות, למשל יש פה 3 עדשות מסוג פיזיול, אחת של 3, אחת 3.75 ואחת של 4.5, אנחנו רואים שהעדשה של 3 נותנת לנו את הראייה הכי טובה כאן, וגם את הראייה הכי טובה כאן, והעדשה של 4.5 היא נותנת לנו כאן ראייה יותר טובה מביניים, אבל עדיין פחות מהעדשה של 3. אז כשאנחנו רוצים להשוות סוגים של עדשות, אנחנו יכולים להשתמש בגרף הזה, הוא נותן לנו אינדיקציה לגבי העדשה. כאן אנחנו מגיעים לעדשה של האדוף, הראינו את העדשה הדיפרקטיבית, שזאת העדשה הזאת, ומה שעושה עדשת האדוף היא בעצם מעריכה את אורך המוקד. זה extended depth of focus. היא יותר מורחת את המוקד. זה גורם לזה שהמוקד הוא קצת פחות חד, יש לנו פחות ראייה חדה, אבל יש לנו טווח יותר גדול שאנחנו יכולים לראות.
זאת עדשה שהיא בעצם ביפוקלית, זו עדשה שהחצי התחתון שלה יש לו רפרקציה אחרת מהחצי העליון שלה, ואנחנו יכולים לראות את זה כאן בחתך. היא בעצם נותנת שני מוקדים, זה נקרא Additive IOL לעדשות האלה, לא משתמשים בהם הרבה, אני השתלתי תקופה מאוד ארוכה המון עדשות כאלה, זה לא כל כך משנה אם החלק התחתון למטה או בצד או למעלה, מספיק שמקבלים שתי תמונות והמטופלים היו די מרוצים. הסיבה שהפסקנו להשתיל את העדשות האלה זה בגלל החומר שממנו הן עשויות, שעם השנים נהיה עכור והיינו צריכים להחליף ולהוציא חלק גדול מהעדשות האלה. בעצם הן נותנות לנו איזושהי מריחה של המוקד ומאפשרת לנו לראות גם מרחק, גם קרוב, גם ביניים וגם רחוק, אבל כמו שאמרתי, באיכות של איכות אופטית קצת פחות. זה איזשהו מחיר שתמיד משלמים על עדשה מולטיפוקלית. זאת עדשה שאני אישית מאוד מאוד אוהב, היא נקראת לוסידיס, זו עדשה שהמרכז שלה הוא יותר לקרוב והפריפריה יותר לרחוק. היתרון הגדול שלה זה שאין לה את ההבזקים והעילות שרואים בעדשה דיפרקטיבית, מכיוון שהמעבר כאן הוא מאוד מאוד הדרגתי, הוא לא עם שיניים. מה שאנחנו יכולים לראות בגרף הזה שכאן, זה תלות של גודל האישון במרחק שאנחנו רואים. בתאורה טובה, אנחנו מסתכלים יותר עם החלק המרכזי של העדשה, האישון הוא קטן, אנחנו רואים פה שבגודל של אישון של 2 מילימטר, אז גם הקרוב וגם הרחוק, אנחנו רואים פחות או יותר אותו דבר, אבל החלק הזה הוא מעל החלק הזה, החלק של הקרוב הוא מעל החלק של הרחוק, ורואים יותר טוב לקרוב. באישון כזה, אנחנו רואים לקרוב ולרחוק אותו דבר. ככל שהאישון מתרחב, ככל שהאישון מתרחב, אנחנו רואים שהראייה לרחוק היא משתפרת, והראייה לקרוב יורדת. וזה הראייה של הביניים שהיא בערך אותו דבר כל הזמן. כמעט כל העדשות המולטיפוקליות אנחנו נראה את התמונה הזאת. כמה שהאישון מתרחב הראייה לרחוק טובה, וכשהוא צר הראייה לקרוב טובה, וזה מה שצריך להסביר לאנשים. אם לא מסבירים להם, אנחנו חושבים שמשהו לא בסדר. העדשות האלה בתנאי חשיכה, שבהם האישון רחב, אי אפשר לראות טוב לקרוב. אם רוצים לראות טוב לקרוב, צריך להדליק פנס או להדליק את האור, האישון מתכווץ והראייה לקרוב משתפרת. פה אנחנו עוד פעם רואים את העקומה הזאת שהראיתי לכם מקודם, אבל פה זה באמת כבר עם המספרים, לא עם המספר של העדשה. אתם רואים שלאפס הראייה היא הכי טובה, וככל שאנחנו מתקדמים עם המינוס, אם אני רוצה להשוות בין העדשה הזאת לעדשה הזאת, אז אני אומר שהעדשה הזאת במרחק ביניים של -1.5 היא תורה הרבה יותר טוב מהעדשה הזאת שבמרחק של ביניים היא כמעט ולא רואה. שאלתם משהו? לא, לא, זה כנראה טוב, מישהו שיראה פתוח. כן. בסדר, כאן אנחנו רואים עוד צורה של עקומת דפוקוס כזאת שמשווה. אנחנו, האידיאל שלנו יהיה זה שמ-0 עד -2.5 יהיה קו ישר. בן אדם צעיר שיש לו יכולת אקומודציה עם עדשה טבעית, אצלו מ-0 עד 2.5, אפילו עד 3, אפילו עד 5 לפעמים, זה בעצם קו ישר, הוא רואה אותו דבר. בעדשות המולטיפוקליות אנחנו רוצים כמה שיותר שהקו הזה יהיה יותר גבוה וישר. כמובן שזה תמיד בא על חשבון של האיכות, אבל כל אחד עם השיקולים שלו. כאן שוב אני חוזר על הצורה של האישון, ובעצם זה הסיפור של העדשות האלה. עדשות שהן, כמה נשאר לנו? 2-3 דקות, אני מסיים. העדשות האלה זה עדשות שהן עדשות עתידיות, אבל הן כבר בשימוש, לא בארץ, אבל בארצות הברית ובאירופה הן כבר בשימוש. זה עדשות שמשתילים אותן במצב כזה, כמו שאנחנו רואים כאן, והן נקראות Light Adjustable IOL. אחרי שהשתלתי את העדשה, אני מחכה קצת ובודק את הרפרקציה. בדקתי את הרפרקציה ואני רוצה לשנות את העדשה, אני מקרין עליה אור, וגורם לפולימריזציה של החלבונים שנמצאים בתוך העדשה. החלבונים שעוברים פולימריזציה הם מקמרים את החלק שאותו הקרנתי. בדרך כלל זה המרכז, כי עושים את זה דרך מרכז האישון, ואז אנחנו יכולים לגרום לזה שהעדשה תשנה את המספר. אפשר לדעת כמה אור לתת לה,
כדי שהיא תתכמר בכמות מסוימת. זאת אומרת, לפי כמות האור ששמים, אנחנו יכולים לשנות את הרפרקציה, עושים עוד הפעם מדידה, אם זה טוב, אז אנחנו יכולים לעשות קיבוע, עושים עוד קרינה של אור בתדר אחר והוא מקבע את זה, אם לא, אפשר עוד הפעם לעשות שינוי, ואחרי זה לקבע. אז העדשות האלה אפשר להגיע איתן לתוצאות מאוד מאוד מדויקות אחרי הניתוח. הצרה היא שבשבועיים שלושה שאחרי הניתוח, שזה הזמן שמחכים, אסור להם להיות חשופים לאור, לשמש, כי השמש יכולה לפעמים לעשות שינוי או אפילו לקבע את המספר של העדשה הזאת, וזה מאוד מאוד יקר, ולכן זה פחות בשימוש בארץ. נקודות חשובות להדגשה זה, כמו שאמרתי לכם, צריך לעשות תיאום ציפיות, להגיד שהמחיר של העדשות המולטיפוקליות זה טיפה ירידה בקונטרסט סנסיטיביטי, זה לא משהו שבדרך כלל מטופלים מרגישים, אלא אם כן בעין השנייה הם רואים מצוין. הראייה מקרוב רק בתאורה חזקה, לרחוק רצוי משקפי שמש או משהו, תאורה קצת יותר נמוכה. המרחק הקרוב בדרך כלל יוצא יותר קרוב מהצפוי שהם בדרך כלל רגילים אליו, והפוקוס הוא לא לכל אורך הטווח, אלא כמו שראינו, יש טווחים שבהם הוא יותר גבוה ויש טווחים יותר רחוקים. אני מאוד נזהר להשתיל עדשה מולטיפוקלית למישהו שהוא צעיר, בגלל שאם בעין השנייה יש לו עדשה טבעית, אז תמיד העדשה המולטיפוקלית תהיה פחות טובה מהעדשה הטבעית. למי לא להשתיל עדשה מולטיפוקלית? מי שיש לו קרנית כזאת, הוא לא יהיה מרוצה, או קרנית כזאת, אנחנו רואים פה שהעיגולים הם לא במרחקים שווים, זה בדרך כלל יובש או מחלות שטח פני הקרנית, או למי שיש לו בעיה ברשתית, כמו שאנחנו רואים כאן עם AMD, הוא כמובן לא ייהנה מעדשה מולטיפוקלית, ובעתיד אנחנו כנראה נעשה עדשות שמותאמות אישית, לפי הספריות של הקרנית ולפי הברציות של eye-order aberration. אנחנו כבר יודעים היום לעשות חישובים בעזרת AI וביג דאטה, זה כבר מתבצע היום, יש נוסחאות שהן אומנם עולות כסף, אבל באינטרנט אפשר להשתמש והן יותר מדויקות, והחומרים של העדשה השתפרו. תודה רבה לכם, אני מקווה שנהנתם. תודה רבה רבה לדוקטור נפתלי, הרצאה מרתקת. אז ככה בואו נעבור לשלב של השאלות. אז יש פה שתי שאלות שכתבו בצ'אט. אז ככה אני אקריא לך את השאלה אם תוכל ככה להתייחס. אז רפי מסיקה שאל האם לא כדאי להשתמש בקליסטו. כן, בטח שכדאי להשתמש בקליסטו, למי שיש. קליסטו זה מכשיר שבסך הכל עוזר לנו לכוון יותר טוב את העדשת אוריות. יש המון שיטות לכוון את העדשת אוריות, לא נכנסתי לזה כי זה יותר באספקט הניתוחי מאשר באספקט האופטי, אבל כמובן שלמי שיש קליסטו אז עדיף להשתמש בקליסטו. יש עוד כמה מכשירים, לא רק הקליסטו, שעוזרים לנו לדייק את הכיוון של העדשה. אוקיי, ויש פה עוד שאלה של אורן ראובן. האם אין השפעה של הזווית שבה העדשה ממוקמת בלשכה על מיקוד הדמות ברשתית? בוודאי. יש לנו צילינדר מסוים בקרנית, והוא גורם לעיוות של התמונה, ככה שברשתית אנחנו לא מקבלים מוקד נקודה, אלא מוקד של קו. אם אני שם אחרי זה עדשה שמנטרלת את זה, אז בסופו של דבר אנחנו מקבלים מוקד שהוא נקודה ולא קו. זה מנטרל את הצילינדר של הקרנית. אוקיי. אפשר עוד שאלה? כן. במצב שבו מגיע מטופל עם עין אחת שהשתילו לו מונופוקלית לפני מספר שנים, האם בעין השנייה אפשר מולטיפוקלית? החברות ממליצות לא, אבל לי יש יותר ממטופל אחד שכן השתלתי להם. הם יראו יותר טוב בעדשה המונופוקלית, אבל העדשה המולטיפוקלית תאפשר להם טווח יותר גדול. רצוי לא לעשות את זה עדשה דיפרקטיבית, אלא יותר אד-אוף מאשר דיפרקטיבית, כי ההבדל באופטיקה בין הדיפרקטיבית לעדשה המונופוקלית הוא יותר גדול מאשר בין האד-אוף לעדשה המונופוקלית. אז בגדול התשובה היא לא, החברות לא ממליצות לעשות את זה,
אבל היו לי כמה אנשים שהתעקשו כן לעשות את זה, והם מרוצים. מהמם. אוקיי. ושאלה קצרה באספקט הניתוחי, אם יש ספירת תאי אנדותל של סביבות ה-800, האם בפרוצדורה אחת לעשות גם השתלת קרנית וגם קטרקט, או לעשות קטרקט ולחכות לראות מה קורה אחר כך בקרנית? אז המספר 800 הוא באמת מספר נמוך, ורוב הסיכוי שהמטופל הזה יגיע להשתלת כרית, אבל הקריטריון שלנו הוא פחות ספירת התאים ויותר העובי של הקרנית וכמה בצקת יש. והסיבה היא שהבדיקה של ספירת התאים עם כל המכשירים שקיימים היום בשוק היא לא מדויקת. כן, והיא גם שונה מאוד אם אתה בודק בדיוק באמצע או קצת בפריפריה. ולכן אנחנו יותר מתייחסים לתפקוד של התאים האלה. אם התפקוד שלהם טוב, הקרנית לא תהיה עבה. אם כן. התפקוד לא טוב, הקרנית תהיה עבה. ויש איזשהו כלל אצבע שקרנית מעל 620 מיקרון, הסיכוי שהיא תשרוד את הניתוח הוא קלוש, ואז בדרך כלל מהמם. יותר מקובל לעשות ניתוח משולב. אם זה פחות מ-610, אז רצוי לעשות קודם ניתוח קטרקט, אבל אם כמובן צריך ליידע את המטופל שיש לו סיכוי גבוה שאחרי זה יקרה. כן, תודה. אוקיי. אז יש פה עוד שאלה, נראה לי אחרונה. בשימוש בעדשות דיפרקטיביות קיים סיכון של איבוד ראייה באחד העין בעתיד. האם לא ניתן יהיה לעזור להם באופן אופטי, אם לא עדיף מונופוקל? לא. אם יש לנו נגיד AMD בעדשה דיפרקטיבית, מהמם. הסיבה שאני לא משתיל אותה היא בעיקר כלכלית, כי הבן אדם משלם מחיר גבוה על עדשה והוא לא ייהנה ממנה. אם יהיה לו אחרי זה AMD, הוא עדיין יראה עם העדשה, אבל הוא לא יוכל להפיק את האפקט של המולטיפוקליות, הוא יראה בה כמו עדשה מונופוקלית. אוקיי. הוא לא ייהנה ממנה. הסיבה שאנחנו עושים את הבדיקות האלה ואנחנו לא משתילים למי שיש בעיה ברשתית היא בעיקר בגלל כסף, כי אני לא רוצה שמישהו יוציא סכום מאוד גבוה ואחרי זה לא ייהנה מהעדשה. לא בגלל שזה מקלקל את הראייה. אוקיי. טוב, יש פה עוד שאלה. מדוע לפני הניתוח השתלת היואל אין בפרוטוקול בדיקת ראייה דו-עינית, למשל מיופים גבוהים, לעתים מפתחים דיפלופיה, ולכן חשוב להתחשב ברפרקציה טרום השתלה. לא הבנתי את השאלה, אבל התשובה היא שתמיד אנחנו בודקים רפרקציה לפני. לא, לא, פרוטוקול בדיקות ראייה דו-עינית, בדיקות ראייה דו-עיניות, הכוונה. מה השאלה? לא הבנתי. שוב, רגע, מי שאל את זה? יוסף. יוסף? רגע. כן, כן. אני אתה רוצה מתכוון, לתת לנו יותר פרטים? אני עובד במסגרת קופת חולים, ואני רואה לא מעט מטופלים שמופנים אליי, שמפתחים דיפלופיה, בגלל שבטרם ניתוח היה להם למשל -8, -9, ומן הסתם עדשות פרפקציה גבוהה משמשים באפקט פריזמטי, והרבה פעמים היכולות המיזוג שלהם בעצם לאורך השנים בעצם מתקבות בעזרת המשקפיים המיופיות עם הרפרקציה הגבוהה, ואחרי ניתוח המנתחים מבטיחים להם שהם יסירו להם את כל המינוס לגמרי, והרבה פעמים הם בעצם שואפים להגיע איתם לפלנו, או לפעמים אפילו נותנים להם מונוויז'ן, והרבה פעמים אני רואה אותם כמפתחים דיפלופיה בגלל שמפתחים בזילה, בגלל שהורידו להם את האפקט הפריזמטי של העדשות המיופיות. אז אני ניתחתי לפחות כמה מאות מיופים, אם לא יותר, ואני לא זוכר שהיה מישהו שהתפתח לו דיפלופיה אחרי ניתוח שהורדתי לו את המספר. גם אלה שעושים להם לייזר להורדת משקפיים, מאוד מאוד נדיר. אם יש את זה, אז זה משהו שהוא היה קודם, והוא אולי הוסתר, אבל מאוד נדיר שמתפתחת דיפלופיה אחרי תיקון של מיופיה בקטרקט או בלייזר. זה קיים, אני לא אומר שזה לא קיים, אבל זה מאוד מאוד נדיר. אני בפועל רואה 2-3 כל חודש. לא יודע, מוזר לי. אוקיי, טוב, תודה.
טוב, יש פה עוד מישהו שרוצה לשאול שאלה? אוקיי, אז רגע, האם השתלת עדשה מולטיפוקל משפיעה יותר או פחות על קטרקט משני? לא, זה אותו חומר של העדשה, ובעצם מה שמשפיע על הקטרקט המשני זה הצורה של החיתוך של העדשה, אם יש לה שוליים חדים או לא, ותכונות של המטופל, של הבן אדם עצמו. החומר של העדשות המולטיפוקליות והמבנה שלהם, הצורה, חוץ מהאופטיקה, היא בדיוק אותו דבר כמו המונופוקליות. אוקיי, תשובה ברורה. עוד מישהו? טוב, תודה אז רבה לכם. תודה רבה לדוקטור נפתלי על ההרצאה המרתקת, תודה תשובות רבה. ברורות, יום טוב ותודה לכולנו. לכולם. כל טוב. ביי, להתראות. להתראות. ביי.